החולים ידעו להתמודד. בניסיון להתגבר על הזינוק בתחלואה כאן, ובעיקר להימנע ככל האפשר מסגר בחודש הבא, קבינט הקורונה אישר אמש שורת הגבלות חדשות. יחד עם תחושת הדז'ה-וו מימי תחילת המגפה, עולה כמובן החשש לפגיעה משמעותית בכיס של כולנו. גם בהתפרצות צריך לקבל החלטות לפי נתונים. הנתונים החשובים ביותר הם נתוני התחלואה והתמותה מארץ והעולם, ולא נתוני ההדבקה. חשוב שנתמקד בצמצום ההתקהלויות המסוכנות ביותר, שהן התקהלויות עם אינטראקציה חברתית הדוקה. ומי יהיו הראשונים להיפגע מההגבלות? בואו נעשה קצת סדר. קודם כל, ההורים שבינינו. חלקם יאלצו להישאר בקרוב עם הילדים בבית ולהיעדר מהעבודה, או למצוא מי שישמור עליהם. לפי המתווה החדש בחינוך, ביישובים ירוקים וצהובים, בתי הספר ימשיכו לפעול כרגיל במתווה כיתה ירוקה. ביישובים אדומים וכתומים, רק כיתות שבהם 70% מחוסנים במנה הראשונה יוכלו ללמוד פיזית בבתי הספר. היתר יעברו ללמידה מרחוק. התקנה הזאת תחול על תלמידים החל מכיתה א', אבל תלמידי היסודי יקבלו עוד 3 שבועות להיערך, כשהממשלה מקווה שזה ייתן פוש רציני למבצע החיסונים. ההחלטה של ממשלת ישראל מאמש לשלוח את הילדים שלנו ללמידה בזום, פוגעת בילדים שלנו ושמה את החינוך בתחתית סדר העדיפויות של הממשלה. מי עוד צפויים להיפגע? הקניונים והחנויות. קניונים יפעלו במתכונת של תו סגול מחמיר, אבל הכניסה לחנויות ששטחן עולה על 100 מטרים רבועים, גם בתוך הקניונים וגם ברחוב, תהיה בכפוף לתו ירוק. תעודת התחסנות או בדיקה שלילית בתוקף למי שאינם מחוסנים. גם דוכני המזון בקניונים לא יוכלו לתת שירות ללא תו ירוק. הגבלות החדשות הולכות לתת מכה אנושה לכל הסקטור של האוכל. אנחנו עדיין מלקטים את הפצעים מהמשבר של הקורונה אחורה. לא יודעים עוד מה נעשה, מה גם שאין שום דיבור על פיצויים. ומה עוד על הפרק? משרד הבריאות המליץ בקבינט על הגבלות התקהלות. ראש הממשלה בנט התנגד יחד עם האוצר והמלל, בטענה שהתועלת מההגבלות האלה קטנה ביחס למחיר שהן גובות. אבל אם התחלואה תעלה, העניין הזה צפוי לחזור לשולחן הדיונים כבר בשבוע הבא.